אנחנו מאוד מאוד הופתענו מההיענות המהירה והרבה לטיול הזה. מבחינתנו, חיים, ומבחינתי, הדבר הכי מרגש היה באמת הבעת האמון. אני חולם על הטיול הזה 10 שנים. אני חיכיתי לנסיבות שתיווצרנה כדי לייצר את הדבר הבלתי אפשרי של להגיע למקום שאני מהמר שלא הייתם ואין הרבה שהיו בכלל מהעולם. הטיסה עכשיו היא טיסה לבום הדרך בנקוק. זה היה אחד מהסודות השמורים ביותר שהיו בחברה. הרעיון היה באמת לייצר איזשהו מוצר באזור אחר, באזור שלא טיילו בו מטיילים ישראלים. זה טיול בספינת אוריינט אקספרס, בלמונט, ספינה הכי מפנקת ומפונפנת בעולם, עם הפקות מטורפות תרבותיות, עם מפגש עם כפרים, עם טקסי חניכה של נזירים, עם המון דברים סופר מיוחדים שבנינו לאורך הטיול הזה. זה בעצם היה הקונספט של הטיול הלבן. היה איזה כתבה בעיתון, אז שאלתי את אשתי אם היא רוצה, והיא אמרה לי שכן, ואז קבענו. הדבר היחידי היה בגלל החיסונים, שלפי המפה של הדוקטור שם, זה צריך להיות כנראה או אפריקה או דרום אמריקה. אני כן. אז שיהיה לחיים ובהצלחה בטיול.